Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. עד גרמניה הנאצית. בדרך כלל הרושם שקיבלנו כולנו בשנת 45 היה רושם של חורבן גמור, חורבן הרבה יותר גדול מזה שנחרבו קהילות ישראל באיזה זמן מן הזמנים בתולדותיהם המלאות פורענות. אפילו בימי מסעי הצלף הראשון או המוות השחורה לא היה חורבן כולל כזה ונפוץ על שטח רב וגדול כזה שהיה בשנת 45. למשל בפולין, באותה הארץ שהיו 3,300,000 בערך לפני המלחמה השנייה, נשארו מעטים מאוד. על פי המספרים שישנם בידינו, המספר הכולל, על פי המפקד שעשה הוועד היהודי המרכזי בפולין ב-15 באוגוסט 1945, נשארו בכלל 73,955 יהודים, וביניהם 13,000 חיילי פולין ו5,446 שנרשמו ב10 מחנות המעוקרים בגרמניה ואוסטריה. העקורים. העקורים בגרמניה ואוסטריה. דהיינו, 3 מיליונים, אולי בשטח קצת יותר גדול, נשאר שריד ופליט קטן מאוד. אותו הדבר היה בגרמניה, ששם נשארו בין 15,000 עד 20,000 איש, ובצ'כוסלובקיה ושאר ארצות אירופה התיכונה. אולי הדבר היותר חמור היה שנשארו ילדים כל כך מעטים. כלומר, מה שהיה חשוב בשביל עתידו של עם ישראל, עכשיו נשארו כל כך מעטים. כלומר, בצ'כוסלובקיה, בבוהמיה, מורביה ושלזיה, ששם המפקד משנת 930 הראה שהיה 117,551 יהודים. נשארו באוקטובר 945 רק 14,489 יהודים, וביניהם אך ורק 1,179 ילדים בני 15 ומטה. דהיינו, אחוז מועט מאוד של 8.6, 8.5 בערך. זה היה מצב כל כך נורא שאפשר היה לראות מראש שהיהודים באירופה התיכונה לא
ישובו למצב הפריחה והגידול שהצטיינו בו לפני השואה. והצרה הגדולה ביותר הייתה שדווקא החורבן היה הכי גדול באותם השטחים שהיהודים היו יוצרים ופורים ביותר, דהיינו בגרמניה, פולין והארצות הסמוכות להן. הארצות האחרות שבהן החורבן היה קצת פחות מזה, לא היו כל כך פוריות וכל כך חשובות בשביל העולם היהודי כולו, כמו דווקא השטחים שנתרוקנו מתושביהם היהודים כמעט כליל. אם אפשר לי להזכיר אפילו ניסיון אישי, במקום מולדתי טרנוב, אני ביקרתי שם בשנת 37 ועוד הפעם בשנת 58. בשנת 37 עוד הייתה קהילה פורחת של כ-20,000 יהודים, עם כל המוסדות המצוינים, בית כנסת שעמד שם כ-600 שנה וכו'. בשנת 58 מצאתי כ-20 יהודים, ורק מועטים מהם בני טרנוב. וזה היה טיפוסי בשביל כמה וכמה ערים בכל פולין והארצות הסמוכות. על פי המפקד שהזכרתי לפני כן, נמצאו בכלל יהודים בפולין ב-224 מקומות. לפני המלחמה היו יותר מ2,000 קהילות בארץ ההיא. דהיינו, הרוב הגדול של הקהילות נתרוקן כליל, לא היו אף יהודים שם כלל. ואלה שהיו ב-200 המקומות כמובן היו רק מועטים במאות מאוד. על כן החורבן היה נורא, וכמו שהזכרתי לפני כן, שלא היה דמיונו כלל בתולדות ישראל. כלומר, ללא תקדים בכל תולדות עם ישראל. ללא תקדים בכל תולדות עם ישראל, בשביל שלמשל הגזירה הגדולה, גזירת תח ותת, שאנחנו דיברנו עליהם כל כך הרבה לפני כן, יצא בחורבן של לכל היותר שליש של יהדות פולין בלבד. שאר הארצות לא סבלו כמעט כלל. בימי מצאי הצלב נחרבו קהילות בגרמניה, קהילות בהונגריה וקהילות בארץ ישראל. אבל מחוץ להן, בספרד או איטליה, בארצות החלו כמעט מחדש, ודווקא בלי ההנהגה הרוחנית הגדולה הזאת שהייתה להם לפני כן. ועל כן החורבן באמת היה עד היסוד בו. פרופסור, תוכל להוסיף ולומר לנו משהו להערכתך את החורבן על יהדות אירופה ויהדות העולם? כן, התוצאות האלה הולכות ומורגשות עד היום הזה. ואין שום ספק שתהיינה מורגשות במשך עשרות בשנים ואולי דורות שלמים. סוף כל סוף היו לפי מספרנו כ16.5 מיליון או אולי אף יותר יהודים בעולם בשנת 939. היום לכל היותר 12 מיליון. אחרי מלחמת העולם השנייה כנראה היו רק כ10.5 מיליון. דהיינו, אפילו היום, 16 שנה אחרי המלחמה, עוד נשארו יהודים כרבע או יותר פחות ממה שהיו ב-39. למען דעת את ערך החורבן הזה, די להשוותו דווקא לעמים שנוצחו במלחמה, אלה שבאמת
נפלו במלחמה כמו גרמניה או יפן. בגרמניה, כשהמלחמה חדלה, היו הרבה ערים בחורבות. העם היה רעב. הכל נראה שחור גבי שחור. בכל זאת, עכשיו 16 שנה אחרי כן, גרמניה המערבית והמזרחית גם יחד, עלו בהרבה במספר אוכלוסייה, אינני זוכר עכשיו את המספרים האחרונים, אבל בכל אופן אין שום ספק שהוסיפו כרבע על התושבים שהיו להם לפני כן. יפן, שהייתה לה נגסקי והירושימה, בכל זאת עכשיו מונה כ-90 מיליון תושב, דהיינו כשליש יותר מבשנת 39. בו בזמן העם היהודי נתקטן, הוא עכשיו לא יותר מ-12 מיליון, כמו שהזכרתי. וצריך לדעת דבר אחד, שלו היו היהודים מתרבים באופן טבעי, כמו שהתרבו בשנות ה-30, לכל הפחות, באותם 120,000 לשנה, באופן ממוצע. כי אז אחרי 22 שנה, משנת 39, היו מתרבים בלי ספק יותר מ2.5 מיליון היו נתווספים, דהיינו היו יותר מ19 מיליון. לו אלמלא היו היהודים משתתפים, כמו שאין ספק שהיו משתתפים, בשינויים שבאו בשנות ה-40 וה-50 בגידול האוכלוסייה העולמית, באותה population explosion שהזכרתי. כי אז בטח הריבוי הממוצע השנתי היה עולה לכל הפחות ל-140,000 של שנות ה-20, ואולי אפילו ל-150 או 160,000. דהיינו עכשיו העם היהודי היה כולל בערך 20 מיליון או יותר תושב. במקום 20 מיליון יש 12. ולא רק זה, אלא במובן התרבות. עמודים. כן. ותוכנם הוא כלהלן. האחד מ-22 לדצמבר 33, מינויו של אדולף אייכמן לאס-אס שרפירר, החל מ-24 לדצמבר 33, מסמך מ-23 לאוקטובר 37, מינויו לאס-אס האופטשארפירר, מינויו מאוגוסט 38, אני חושב 26 לאוגוסט, לאונטרשארפירר, משני לשני 39 לאוברשטורמפירר. זה כנראה היה אונטרשטורמפירר, מפני שאינני יודע אמנם את הדרגות האלה, והאונטר לא יכול להיות מעל לאובר. אונטרשטורמפירר. מ-1 לאוגוסט 40, Hauptsturmführer, המסמך הבא זאת היא ההמלצה להעלאה, ומ-9 לנובמבר 41 אוברשטורמבנפירר. יש פה גם המינוי בוואפן אס-אס, Untersturmführer der Reserve der Waffen-SS. ממתי? מ-13 לינואר 44. ההודעות על כך למשרדים האישיים ב-SS. כל זה כלול במסמך 26 שאני רוצה להגיש אותו בזאת. אולי אדוני ימשיך, ואם הוא מוצא לנחוץ
המסמך הבא, אשר היה כלול בתיק האישי של הנאשם ושקיבלנו אותו משם, מן ה-Documentation Center ברלין, נוגע לאחד מפיקודיו, דוקטור רייקוביץ'. הוא הוגש לנאשם בעמודים 2592 עד 2595, והוא חתום על ידי הנאשם. בין השאר מזכיר הנאשם את שירותו של פיקודו זה במשך 4 שבועות בגליציה. המסמך הבא כתוב בכתב ידו של הנאשם, הוגש לו בעמודים 321 עד 324 של ההודעה, והוא קורות חיים. ברשות בית המשפט אקרא את המסמך, הוא קצר. מספרו בהודעת בית המשפט 2, אצלנו 18. קורות חיים. מאיזה תאריך? 19 ליולי 37. נולדתי ביום 19/3/1906 בזולינגן, חבל הריין. בלינץ על נהר הדנוב, במקום שם שימש אבי בתפקיד של מנהל חברת הטרם והחשמל, ביקרתי בית ספר עממי, ב4 כיתות של בית ספר ריאלי העילי הממלכתי, ובשני שנתונים של המוסד להוראה ממלכתי גבוה לחשמלאות, בניית מכונות ובניין. בשנים 1900 הוא מופיע כראש המחלקה 4A4. כבר משנה 14. אפנה את תשומת לב בית המשפט לתמונות של הנאשם מן השנים 34, 35, 38, הנמצאים כמספר 7, נזכרו בהודעה בעמודים 320-321, ולתמונה שהוא חתם לפי דבריו בשנת 1950-1951, תמונה שלו, היא מצויה בתיק, מספר 122. שהוא חתם עליה, אדוני אומר? הוא חתום עליה, והוא זיהה חתימתו. כן. אולי נבקש את היועץ המשפטי להצביע על מוצא התצלומים הללו. כן. התצלומים הקודמים היו מצורפים לתיק האישי. התמונה הזאת מקורה יותר מאוחר. אינני יכול כרגע להצביע על מקורה, אני אתעניין והודיע לבית המשפט. הנאשם לא הכחיש שזאת תמונתו ושזאת חתימתו. זה כלול בעמודים 1782, 1784 של ההודעה. הנאשם אמר שחתם את התמונה הזאת בשנת 50-51 בהיותו בארגנטינה, והוא מציין את עצמו כ-SS Obersturmbannführer AD, außer Dienst, כלומר בדימוס. כך הוא ראה את עצמו עדיין בשנת 1950-51. ואדוני אינו יודע איך ברגע זה אינני יודע, הנאשם לא הכחיש שזאת תמונתו וזאת חתימתו. כן. סליחה, רגע. הגענו למספר 15, כן? כן. אז זה כבר 16. לא, זה 15. התמונות. תמונות ביחד 15. כן. בבקשה, דוקטור סבציוס.
und auch nicht, dass es eine Unterschrift ist. Er sagt, es scheint mir aber eine Fotomontage zu sein. Ich weiß nicht, wo dieses Bild herkommen soll. Er möchte das Original sehen. הנאשם אינו מכחיש כי הוא האיש הנראה בתצלום, וכן אינו מכחיש כי זוהי חתימתו, אולם הוא חושש כי זהו תצלום מורכב, ולכן היה רוצה לדעת את מקור התצלום. אפשר לראות את התצלום הזה. זאת אומרת, הוא חושב שהכתב היד הורכב על התמונה, זה הפוטומונטאז' פה, כן? Ich müsste selbst das Bild einmal sehen, um ein Urteil zu erlangen. בעצמי צריך הייתי לראות את התמונה כדי שאדע להעריך אותה. למה שהנאשם עצמו אמר לגבי התמונה בעמוד 1678-79. כן, אצל הדוקטור סבציוס. Ich stelle fest, dass es nicht das Original ist, sondern es ist eine Abbildung des Originals, eine Fotografie des Originals, sodass es schon möglich ist, dass hier durch Fotomontage eine Zusammensetzung gebracht worden ist. אני קובע כי אין זה התצלום המקורי, אלא העתק, תצלום של המקור, כך שאפשרי הוא, כי כאן הורכב הדבר על ידי פוטומונטאז', על ידי הרכבה. טוב. תן את התמונה הנה. ברשות בית המשפט, לפני שבית המשפט יחליט, אני רוצה להפנות את בית המשפט לאמור בעמודים 1678-79 של הודעת הנאשם בנידון. מרלס מציג לו את התמונה ואומר כך: wollen Sie sich bitte das Foto ansehen? Ist das Ihr Bild? Eichmann: jawohl. Wann wurde das Bild aufgenommen? Eichmann: das wurde in Argentinien aufgenommen. Les: in welchem Jahr? Ja, das kann gewesen sein, ich schätze in Tucumán. Ja, in dem Anzug in Tucumán, also ungefähr 51, 52. Nur 52 nicht, 51 schätze ich, 50, 51, ja. Les: und das haben Sie hier geschrieben, Ihre Handschrift, Adolf Eichmann, SS? Eichmann: jawohl. Les: Obersturmbannführer AD, Eichmann: jawohl. Darf ich noch darauf hinweisen? מה אתה מתרגם עכשיו? את הנוסח הגרמני, טוב. מרלס שואל, התרצה להסתכל בתמונה אשר לפניי? אייכמן: כן. לס: מתי צולמה התמונה הזאת? אייכמן: בארגנטינה נדמה לי צולמה התמונה. לס: באיזו שנה צולמה התמונה? אייכמן: כן, ובכן בערך, אני רואה שזה בטוקומן, כי זה בחליפה שבטוקומן. אני חושב שנת 51 עד 52. לא, 52 זה לא יכול להיות. אם כן 51 או 50, כן. והאם זה כתב יד, לס: האם זה כתב ידך? אדולף אייכמן, אוברשטורמבנפירר, בדינוס? כן. Ich darf vielleicht darauf hinweisen, dass der Angeklagte Bedenken hat, denn es sind ja seine Memoiren ebenfalls von einem gewissen Bekannten in einer verstümmelten Form veröffentlicht worden und er glaubt, dass möglicherweise hier diese Fotomontage gemacht worden ist, um hier diesen Memoiren etwas Nachdruck zu verleihen. Deswegen wäre es von Bedeutung zu wissen, wo das Original dieser Fotografie ist, wo er unterzeichnet hat. האם אדון... מותר לי להצביע על כך כי לנאשם חששות, כי גם זיכרונותיו פורסמו על ידי מכר כביכול בצורה מסורסת, ועל כן החשש המוצדק לו כי התמונה פורסמה כך כדי לתת דגש לזיכרונות כפי שפורסמו, ועל כן רוצה היה לדעת על המקור. אין לי כל עניין עם אותו מכר ועם אותו פרסום, ואינני אחראי למכריו של הנאשם ופרסומיהם.
לפי מיטב ידיעתי, התמונה הזאת, אבל אבדוק את הדבר. אולי באמת לפני שאדוני אומר משהו על מקור התמונה הזאת, יבדוק קודם כן, אני אבדוק. בינתיים אני מבין שאין התנגדות להצגת התמונה הזאת ודברי דוקטור סרבציוס נרשמו בפרוטוקול והיועץ המשפטי עוד יבדוק מניין הגיעה התמונה הזאת לידיו. האם דוקטור סרבציוס מסתפק בזה לעת עתה? Ja, ich möchte nur noch auf eins hinweisen, der Angeklagte macht mich darauf aufmerksam, dass er bei seiner Vernehmung hinzugefügt habe, er pflege nicht solche Bilder zu unterschreiben wie ein Filmstar. Er könne sich das nicht erklären, wo das Bild herkommt. כן, אני אצביע רק על דבר אחד. הנאשם מאיר תשומת ליבי לכך כי בעת חקירתו הוסיף כי אין הוא נוהג לחתום ככוכב קולנוע על תמונות ואין הוא יכול להסביר לעצמו את מקור התמונה. טוב. איפה זה נאמר בהקלטה? ההערה הזאת של הנאשם, התוספת. לא, האם זה נאמר עכשיו לאדוני או זה נאמר בהודעה עצמה? עכשיו. Es ist im Anschluss an der vorhin verlesenen schriftlichen Aussage des Herrn General. ברגע זה קיבל את זה, כן. זה נעשה בתוספת לקטע שנקרא קודם על ידי היועץ המשפטי. כן, זה נכון, זה מצוי בעמוד 1783. אדוני יחזור על זה מפני שאני הפסקתי פה בינתיים. אני מבקש סליחה. מה שהסנגור אומר זה נכון. זה כתוב בעמוד 1783. Eichmann, das wollte ich noch dazugeben, weil es mir gestern noch eingefallen ist. Und dann noch eine Sache. Ich kann mich nicht entsinnen, dass ich eben auf oder nach Manier dieser Filmstars hier meine Unterschrift unter meinem Bild gesetzt habe, sondern könnte mir eher vorstellen, dass ich das auf der Rückseite gegeben habe. Denn es ist ein Bild gewesen, das ich glaublich für Personalgeschichten der Capri und so weiter brauchte. Das ich? Für Personalgeschichten der Capri. Capri הייתה פירמה אשר באה ועבד בארגנטינה, פירמה גרמנית. זאת אומרת, הוא חושב שהחתימה הזאת נעשתה על גב התמונה. על גב התמונה ולא מתחת לתמונה. אייכמן, עליי להוסיף עוד דבר כי נזכרתי מאתמול. זאת ועוד, אינני זוכר שעל דרך כוכבי הקולנוע חתמתי אני על תמונה הזאת, אלא ייתכן שעל גב התמונה הוספתי את שמי, כי זה עד כמה שאני זוכר עלולה הייתה להיות תמונה לשימושה של מחלקת המנגנון של חברת קפרי. טוב. זה כל תוכנו של התיק? זה החלק הראשון של התיק, ואבקש כדי לא לערבב אחד בשני, שבית המשפט יקבל ממני חבילת מוצגים זו לחוד, כי אני עובר עכשיו למוצגים בעלי תוכן שונה, בעלי אופי שונה. גם אשר נמסרה בפני סמית W. ברוקהארט, officer of the United States Office of Chief of Counsel at the International Military Tribunal during the trial of the major Nazi war criminals. עכשיו, יש לי גם הצהרתו של אדון סמית W. ברוקהארט, מאומתת על ידי השגרירות בוושינגטון, כי אמנם הוא האיש אשר גבה את ההודעה הזאת בשבועה מאת דיטר ויסליצני. מה שמו? סמית? סמית W. ברוקהארט. ברוקהארט או ברוקהארט? B-R-O-O-K-H-A-R-T. סמית W. ברוקהארט.
זה היה חוקר שנתמנה על ידי בית הדין של נירנברג. על ידי משרד התביעה בנירנברג. על ידי משרד התביעה, שגבה את ההצעה. כן. אם יש התנגדות אז אני אענה אחר כך, אחרי דבריו של הסנגור. אבל זה, אם כן, אלה הצהרות של ויסליצני ושל מי עוד? של הרס? או אדוני מפריד ביניהם? אני אגיש הצהרות של ויסליצני, את עדותו של ויסליצני בפני בית המשפט. טוב, אז אולי יגיד קודם כל מה שהוא מבקש להגיש. בבקשה, אבל לגבי כל מסמך יש בקשה מיוחדת וגם אולי קצת הנמקה שונה. טוב, ובכן, אדוני עומד עכשיו אני עומד ברגע זה בהצהרה בשבועה, או בהצהרות בשבועה. של ויסליצני ושל ברוקהרט. סעיף 15 של חוק העונשין. טוב, אם כן, מה יש לדוקטור סרציוס לומר? Ich habe Bedenken, dass das Gericht eine Abweichung von dem üblichen Prozessverfahren bezüglich der Dokumente von Wislizeni stattgeben soll. Es wird hier vorgelegt in einem Dokument, ist mir zugegangen, in einem Dokument 584, eine eidesstattliche Erklärung des Untersuchungsoffiziers Smith W. Brookhart. Es ist eine Erklärung vom 19. September 1960, die bezieht sich auf die frühere Aussage von Wislizeni, die er am 29. November 1945 gemacht hat in Nürnberg. Er sagt hier, dass das Dokument, ich will es nicht vorlesen, sondern ich will nur den Inhalt zunächst angeben. Er sagt, das Dokument, was nun hier in Englisch als Affidavit von Wislizeni zur Vorlage kommt, sei nach zahlreichen Vernehmungssitzungen zustande gekommen, after numerous sessions of interrogation. Und sagt weiter, Wislizeni war ein völlig mitarbeitender Zeuge, er war mit Eichmann etwas verfeindet, aber das spielt keine Rolle. Ich möchte nun die Aufmerksamkeit darauf lenken, dass dieses Affidavit einige Tage später gemacht worden ist, als die Aussage des gleichen Wislizeni vor dem Internationalen Militärtribunal. Diese Aussage hatte er gemacht vor dem Internationalen Militärtribunal am 14.11.45. Das ist hier von der Anklage bezeichnet als Dokument 856. כן, אולי אדוני יעמוד כאן בשביל התרגום. יש לי הסתייגות, כבוד בית המשפט, ואני מתנגד לסטייה מן הנוהל על פי סעיף מספר 15 של החוק לעשיית בנאצים ועוזריהם, ואני מתנגד לקבלת תצהירים אלה הנותנים לויסליצני. יש כאן בתיקים אשר לפניי מסמך מספר 584, שהוא תצהיר חתום בידי סמית W. ברוקהרט מן ה-19 בספטמבר 1960, והנוגע לעדות שגבה ברוקהרט זה מפי ויסליצני ב-19 בנובמבר 1945. אינני רוצה לקרוא את תוכן המסמך באוזני בית המשפט, אלא רק לציין את תוכנו. ובכן, נאמר כי ויסליצני נתן את תוכן התצהיר הזה אחרי ישיבות חקירה מרובות. נאמר שוויסליצני היה עד משתף פעולה, שהייתה איבה בינו ובין אייכמן, אלא שאין הדבר הזה משפיע. האפידייוויט אשר מבקשים להגישו כאן חתום בידי ברוקהרט,
נכתב ימים מספר אחרי עדותו של ויסליצני בנירנברג. ותאריכו הוא ה-14 בנובמבר. לא, אני חושב, תאריך העדות תאריך העדות בנירנברג הייתה ב-14 בנובמבר 1945, וזהו מסמך מספר 856. קודם This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.